אותו אדם שחי בבית ולא מעניין אותו, לא אכפת לו. לא אכפת לי, אני, זה שכל אחד יבחר לו דרך. זה, מה זה השטויות האלה? תורה ציוותה אותך פרשת שבוע הקודמת, תוכיח את עמיתך ולא תשאל אף חטא. עמיתך לכל שכן בני ביתך. וחזל אומרים, כל מי שיש בידו למחות. באנשי ביתו ואינו מוחה, נתפס על אנשי ביתו. כל שיש בידו למחות באנשי עירו ואינו מוחה, נתפס על אנשי עירו. כל שיכול למחות באנשי מדינתו ואינו מוחה, נתפס על בני מדינתו. כל שיכול למחות בעולם כולו, נתפס על כל העולם כולו. שמעתם? תבין כמה גודל האחריות שלך. אז עזוב, אני לא מאמין שיתבעו ממך את הרחוב ולא את העיר. לפחות הבית שלך, בן אדם. אתה ראש המשפחה. מה זה ראש המשפחה? מה, יש לך קרבולת? מה זה ראש המשפחה? במה אתה ראש? אתה ראש בזה שאתה יכול לנתב, לפחות לנסות לנתב, לפחות לרצות, לפחות לעשות. הלאה, מה יהיה? ועשית את שלך? בסדר, אז יש לנו כלל שאומר, בודק אדם את מקום שידו מגעת, כשכל הוא בא בתרום נעים בריאותיו. עשית את כל מה שיכולת, ובכל זאת לא הצלחת בחינוך הילדים, זה של המורה. אבל מראש להגיד, עזוב אותך, זה לא עוזר, זה לא פה, זה לא שם, הנה תראה טעו ותראה טעו, זה שטויות. זה שטויות והבלים. אין דבר כזה. אין דבר כזה, אין תירוץ כזה בעולם. אתה צריך לדעת. תורה, כשילד רואה שאבא לומד תורה בבית, כשילד יודע שאבא מרכז חייו זה סביב תורה, כשילד יודע שהבית שלנו הולך על פי דרך תורה. אני יושב בישיבה, הבת שלי מתקשרת. כן. אבא, אני נמצאת פה, יש פה איזה ממתק, זה בהשגחה, זה וזה, אני יכולה לאכול. אתם יודעים כמה מתקשרים אליי? אני יכולה, זה, אפשר, אסור, מותר. אז בא, יש להם את זה בתוך אדם, בסדר, הם ראו את זה בבית, זה ככה, בסדר, לא אוכלים כל דבר. אז כבר מקטנותו, גם לא יודע מה תעשה לו, הוא לא יאכל, כי אם הוא יודע שזה לא טוב, הוא לא יאכל. זה אפילו לא ניסיון בשבילו. אנחנו גם עוזרים מאוד לילד, אנחנו מקלים עליו בחיים. הוא לא צריך התמודדויות. שואל אתכם שאלה, אחד מכם, אפילו אחד המעשנים הכבדים, שרואה מישהו מעשן בשבת, יש לו ניסיון לקחת סיגריה? שוגע, זה אפילו לא מתחיל להיות ניסיון. עזוב, אתה מאוד אוהב אוכל, ועכשיו אתה עובר ליד מקום, ואתה יודע שפה, וואו, איזה ריח של בשר, עלי שאין דברים כאלה, אבל זה חזיר. יש לך אפילו תאווה לזה? זה לא מתחיל, אתה יודע, חזיר, נגמר הסרט. זאת אומרת, אני מקצר לילד דרכים בחיים, שהוא לא צריך להתמודד. הוא לא צריך להתמודד.